שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לשני באוגוסט 2016, יום של ירח חדש בשמיים, והרי אתן יודעות ויודעים כבר שירח חדש משמעו ספוג אנרגטי. מה שאנחנו מכניסים החוצה, מכניסים החוצה. לא, מה שאנחנו מוצאים החוצה או מכניסים פנימה ביום הזה, משאיר איזושהי חותמת עלינו בשלושת השבועות הקרובים. אז לשים מאוד לב למסננת שאנחנו היום, ולהכניס ולהוציא אנרגיות חיוביות ככל הניתן. פחות לתת כוח ועוצמה למחשבות השליליות, לרגשות הכואבים, למקומות הנמוכים ביותר בנו, ולא לתת לאנשים אחרים סביבנו למשוך אותנו לריקוד לתוך המקומות החשוכים והקטנים. להשאיר את הכלי נקי. הירח החדש יהיה היום באריה, 11 מעלות אריה פחות או יותר, הוא יהיה מדויק באחת בלילה, אבל כבר משבע אתם תוכלו להרגיש טוב, תוכלו גם לא לראות אותו בשמיים. הוא מביא איתו אנרגיה של התחדשות ושל התחלות חדשות, שמגיעות ממקום שהוא מאוד אותנטי. כלומר, בכלל כל חודש אוגוסט הזה, והירח החדש הזה כנקודה מרכזית בתוך החודש, מדברת על הצורך להיות אותנטיים לעצמנו, להיות אנחנו, להוריד את המסכה, להפסיק לשקר לעצמנו, להפסיק לשקר לאחרים, ולהתחיל לקחת חלק עם הלב במה שצריך לעשות בחיים, במה שאנחנו רוצים לעשות בחיים. באיזשהו מקום לקחת את התפקיד שלנו על הבמה האנושית, על בימת העולם. זה זמן מצוין להתחיל פרויקטים חדשים. היום הוא יום מעולה להתחלות חדשות מכל הסוגים, גם במובנים עסקיים וגם במובנים אישיים, גם במובנים רומנטיים. ואם אנחנו מגיעים לתחום הרומנטי, היום בבוקר המצב עדיין קצת רגיש, אז אם אתם כן מתחילים משהו רומנטי חזק, אני מציע לכם לעשות זה מאחר הצהריים ואילך. והירח הזה במיוחד טוב להתחלה של פרויקטים ארוכי טווח, במיוחד אם הם קשורים בעבודה, בקריירה או בנושאים שאתם אחראים אליהם אל מול אנשים אחרים. הירח החדש יהיה במשולש לשבתאי, זמן מצוין להמשיך ולתכנן את החיים, להמשיך ולזרוע את הזרעים שיש לזרוע כדי שהשדה שלנו באמת יפרח וייתן יבול. ומי בא ועוזר לנו? מרס, כוכב הפעולה, כוכב האנרגיה וכוכב המאבק, המלחמה, נכנס לקשת. הוא הולך לפגישה עם שבתאי שאנחנו נדבר עליה עדיין, אבל כרגע עם הכניסה שלו לקשת, הוא מלא עוצמה, הוא מלא התלהבות, הוא עוזר לנו לצאת מהקומפורט זון שלנו ולעשות דברים שלא עשינו בעבר, להשתנות, לגדול, להשתדרג, להחכים דרך הפעולה שלנו, דרך המעשים שלנו, ללמוד דרך הידיים והרגליים. תנו לעצמכם לנסות להעז דברים שלא עשיתם עדיין, דברים שפחדתם מהם, דברים שחששתם מאיך הם יתקבלו, אבל אתם יודעים שיש לעשותם, ואתם מספיק חכמים כרגע בשביל לעשות את זה בצורה הכי אלגנטית שאפשר. צאו, לכו על זה, העזו וגידלו. אז זהו, פחות או יותר, שיהיה לנו יום מצוין ומאוד עוצמתי, ותודה שהקשבתם. ואני מזכיר, הזדמנות אחרונה כמעט להיכנס לקורס הבסיס הוובינרי באסטרולוגיה התפתחותית איתי. חסרה לנו תלמידה אחת או תלמיד אחד, אני אשמח שזה יהיה אתם. צרו איתי קשר, תתקשרו אליי 054-2005-777, ובואו יצטרפו אלינו בימי רביעי בערב בין 8-9:30 בערב, מהנוחות של הבית שלכם, המחשב שלכם או הטלפון החכם שלכם, בשיעור לייב איתי. תודה רבה.